שלום בנים ובנות, תלמידים ותלמידות, מתמטיקה, פישוט ביטויים הכוללים, שורשים, בעיה 20-22. הנה נתון ביטוי אלגברי, t יותר גדול מ-0. טוב, ממה להתחיל? קודם כל, מסתכלים טוב טוב, מגלים שבמונה ובמכנה יש אותו ביטוי. אותו ביטוי. יפה. אסור לצמצם את זה. זה ברור. מה עכשיו אפשר לעשות? אין מה לעשות. זה בריבוע. אז בוא נראה מה יוצא מזה. 2. שורש 1 פלוס רבע. ופה אנחנו כפלים. זה יוצא 1 חלקי t פחות 2. 1 חלקי t כפול t. נו, זה a מינוס b בריבוע, זה מה שאני אעשה. ופלוס t. הופה. מה מעניין פה? שפה שורש t חלקי שורש t מצמצמים, פה נשאר 2. יפה. אם זה ככה, אז בדיוק אותו דבר אני רושם פה. 1 פלוס רבע, ופה יוצא 1 חלקי t פחות 2, פלוס t מינוס חצי, ופה אני אעשה דבר הבא, 1 חלקי שורש t מינוס שורש t. או. עשיתי משהו. יפה. עכשיו מסתכלים, מה קורה פה? בסגריים. מכנה משותף T. יפה. שימו לב מה אני אעשה, אני ממשיך. ממשיך 2, שורש כמובן, שורש, 1 פלוס רבע. בסגריים, מכנה משותף t, יוצא 1 פחות 2t פלוס t בריבוע. סגירת סגריים. ופה במכנה נשאר, נו, כאילו אותו דבר, כמו שפה, 1 פלוס רבע, פה 1 פחות 2t פלוס t בריבוע, חלקי t. ממשיך מינוס חצי. ופה אני אעשה עכשיו דבר הבא. מכנה משותף שורש t, פה יוצא 1 פחות t. או קצת יותר טוב כאילו, נכון? ועכשיו שימו לב, שימו לב. מכנה משותף פה 4t, נכון? אוקיי. זאת אומרת, יוצא כך. 2, פה שורש, וכמו שאני אמרתי, פה מכנה משותף 4t, ואני מחבר עכשיו, זאת אומרת, לאן הולך 4t, ופה אין מה לעשות, מינוס 1, לא, 4t, פלוס 1, סליחה, פלוס 1, מינוס 2t, פלוס t בריבוע. זה במכנה. מה קורה במכנה? במכנה שורש. ופה אותו דבר. נכון? במכנה אותו דבר. 4t. פה 4t פלוס 1 מינוס 2t. פלוס t בריבוע. אבל עכשיו, מינוס. מה אפשר לעשות פה? 1 פחות t, פה 2 שורש t. אוקיי. הנה, כתבתי את הביטוי, ומה אפשר להסיק מכאן? פה שורש, לא, פה 4. זאת אומרת, אני יכול להציע אותו משם, נכון? נכון.
אז יוצא בקיצור 2 ופה 2, איזה יופי. מה נשאר פה? 4t פחות 2t, נכון? זה יוצא 2t. בקיצור פה נשאר ככה, 1 פלוס 2t פלוס t בריבוע. יפה. ופה חלקי t, נכון? מה קורה פה? פה גם כן אני לוקח שורש מ-4, פה יוצא חצי, נכון? 1 חלקי 4 זה חצי, ומה נשאר בסגריים? אותו דבר, 1 פלוס 2t פלוס t בריבוע חלקי t מינוס 1 חלקי t שורש 2 שורש t. יפה, שווה. נו, זה 1, זה ברור. ומה קורה פה? 1 פלוס 2t פלוס t בריבוע זה t פלוס 1 בריבוע. ופה שורש. זאת אומרת, נשאר דבר הבא. 1, זה שווה כף חילוק, 1 פלוס t, נכון? 1 פלוס t חלקי שורש t. חלקי חצי 1 פלוס t חלקי שורש t, נכון? מינוס 1 מינוס t 2 שורש t. או, יפה. אוקיי, פה אני לא אעשה שום דבר בינתיים, שורש t. שימו לב, פה מכנה משותף שורש 2, לא שורש 2, שורש t, נכון? זאת אומרת, יוצא אצלנו ככה, 1 פלוס t מינוס 1 פלוס t. איזה יופי, מה קורה? מה קורה, מה קורה? מצוין קורה. מה קורה? פה אני אעשה 1 פלוס t חלקי שורש t חלקי. חלקי. פה יוצא 1, 1. פה יוצא 2 t חלקי 2 שורש t, נכון? 2, 2 מצמצמים. שורש t, שורש t מצמצמים. איזה יופי, 1 פלוס t חלקי t. פה אין מה לעשות. פה אין מה לעשות, קיבלנו. נו, אפשר לעשות משחקון קטן, לכתוב 1 חלקי t פלוס 1. או ככה או ככה. שום דבר לא משתנה. הנה, זה תשובה. זה תשובה. t לא שווה ל-0. ו-t היה יותר גדול מ-1. לא מ-1, מ-0. בסדר גמור. כך פותרים את זה. וואו, יפה מאוד. מה אני רוצה להגיד? ברגע שאתם רואים ביטויים קשים, כאילו קשים, שלב ראשון, לא למהר, להעתיק ביטוי הראשון כמו שצריך, כי שם אפשר לעשות איזשהו טעויות רק בהעתקה, אין פה מתמטיקה, טעות רק בהעתקה, ואחר כך אתם פותרים, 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 וכמובן עושים שטויות. זה צריך לבדוק קודם כל, ואחר כך פשוט לא לפחד. אין פחד. פותרים. ובסופו של דבר, הנה, באים לתשובה יפה. בסדר גמור. תענוג לפתור. ביטויים, אלגבריים, כוללים, שורשים, ולעשות פישוט. בערוץ הכי טוב בעולם. ערוץ אלי גור. כיף ללמוד ביחד איתי, נכון? אם אתם עדיין לא רושמים לערוץ שלי, אני מבקש להירשם, וכמובן, לייק.
לא שוכחים לתת. תודה רבה, כל טוב, להתראות.